רס"ר אביאל ביטון מימ"ר נגב, שלום. שלום וברכה. מה שלומך הבוקר הזה? הבוקר הזה טוב, אבל ידענו ימים יותר טובים. ספר לנו על יום שבת הקשה, 7 באוקטובר, עבורך. יום שבת התחיל ב-6 בבוקר לקולות הזקות. הייתי עם אשתי בבית, פתחתי את האינטרנט לראות מה צהל עשה ברצועה. ראיתי שצהל לא תקף, אמרתי לאשתי, כנראה חטפו חייל, קורה פה משהו. וואו. הם בדרך כלל לא יוזמים. ואז קיבלתי טלפון מהמפקד שלי לבוא לאסוף אותו. הלכתי אליו הביתה, אספתי את קובי בדרך... בבית שהוא היה כבר התקשר אליו שוטר בשם ליאור יפרח, זיכרונו לברכה, שעבד ברעים במסיבת טבע, ואמר שיש מחבלים באופקים. הלכנו, הבאנו נשקים ארוכים, קשרים מהימ"ר, ויצאנו לדרך. הזירה הראשונה שהגעתי באמת פה מאחורינו, זה הבית של רחל ודוד. הגענו לפה, היו פה חילופי אש מתוך הבית בצורה שלא מבאשת סרט מלחמה. ברגע שהגיעו מספיק כוחות, ראיתי גם חברים נהרגים פה מסביב, אבל ברגע שהגיעו מספיק כוחות, אני וברוך מהימ"ר החלטנו שצריכים אותנו במקום אחר, יש פה מספיק אנשים, הסתדרו בלעדינו והנענו את האוטו ונסענו לרעים. לכיוון רעים, לכיוון המסיבה. לכיוון המסיבה. שמענו בדרך צעקות בגל ששוטרים שנפצעו, שיש הרבה הרוגים, יש הרבה פצועים. הגענו לרעים וחברנו לכוח של יסם נגב ויסם יואב שהיו במקום. ואז התחילה המלחמה, נגיד את זה ככה. ירי מכל כיוון, ירי של RPG, כל רכב שעבר בכביש 234 קיבל ירי של RPG, קיבל... הם השתלטו פשוט על הציר הזה, זה ציר מרכזי, זה החיבור של כביש 232 עם 234. כן. התחלנו לנהל לחימה שם, ניהלנו לחימה, יורים מימין, יורים משמאל, את לא יודעת בדיוק לאיפה להשיב באש, וישבנו בשלב הזה. כמה אתם בצוות בשלב הזה? היינו רק אני וברוך, חברנו לכוח שהיה שם שוטרים שלא הכרתי, וואו. שפשוט ניהלנו איתם לחימה באותו היום. אני וכוח של יסם יואב עם עוד 3 שוטרים של תחנת רעת החלטנו שאנחנו מעקפים. כי ידענו שקורה משהו גם בצד השני של רעים, ולנסוע על הציר זה לא הגיוני, כי את הופכת פשוט להיות ברווז בתוך מטווח. פתחתי את הגוגל מפות, ודרך המטעים הגענו לצד השני של רעים. בצד השני של רעים התחלנו ללכת בצורה מבצעית, אני והצוות, שהיה איתי שם, כוח של 8 שוטרים. הגענו לצומת לכניסה לקיבוץ ויצא טנדר לבן שמהחלון האחורי יוצא בן אדם עם מדי צהל, מרים ידיים וצועק שהוא איתנו, אני משלכם אל תראו, משהו כזה הוא צעק. את שומעת מפתע, אבל את אומרת יש גם חיילים מוסלמים בצבא בשלב הזה. שלומי שהיה איתנו שם צעק לא לראות, חדל, משהו כזה, הוא צעק חדל. אני בלש, האינסטינקט הראשוני שלי זה להסתכל על הלוחית זיהוי של האוטו. כן. ראיתי לוחית זיהוי פלסטינאית. בשלב הזה ביצעתי ירי לכיוון הנהג. למזלי, פגעתי בו ב2-3 כדורים הראשונים. כי אם הם היו לוקחים את הימין, אז סביר להניח שכל הכוח לא היה פה. וואו. ברגע שיריתי לכיוון הנהג, 5 רימונים נזרקו לכיווננו. והתחיל קרב. התחיל קרב פשוט מטורף, בהתקלות של עד 10 מטרים הם היו מאיתנו, בערך 10-15 מטר מקסימום. אחרי שניהלנו קרב, אחד נהרג, 2 נהרג, הם רצו לזרוק עוד רימון, הרימון פגע להם במשקוף של האוטו ונפל באוטו שלהם. הרימון התפוצץ, בשלב הזה חשבתי שהם הרוגים, עמדתי ואז קיבלנו עוד צרור מתוך האוטו. חיסלנו שם את המחבלים, ואז יצא ילד, מהשיחים ילד, נער, מה זה ילד? בן 20-22, שרץ לכיוון שלנו. הוא פשוט צעק שהוא צריך עזרה בתוך המיגונית. אנחנו לא ראינו את התמונה הזאת. הוא אמר שצריך לחלץ משם אנשים. נכנסתי למיגונית, בהתחלה לא הבנתי על מה אני דורך ולא הצלחתי לנשום. יצאתי החוצה, שברתי איזה חלון של איזה רכב, קשרתי חולצה על הפנים והביאו לי פנס, ואז התמונה הכי מזעזעת שראיתי בחיים שלי.
פשוט בין 30 אולי יותר נערים שברחו מהמסיבה, שזרקו להם 5 רימונים לתוך המיגונית לפי מה שהילד מספר, זרקו להם בקבוק תבערה בפנים, פשוט שרפו אותם חיים. ושמעתי קריאות לעזרה, שאלתי אם יש מישהו בחיים, שמעתי קריאות לעזרה במקום, ופשוט התחלתי להרים את הגופות של האנשים השרופים כדי לחלץ את מי שהיה בחיים משם. אני והשוטרים שהיו שם והילד הזה, דניאל קוראים לו, גם עזר לנו. והוצאנו מהמיגונית בחיים ב9 או 10 ילדים. וואו. כשאתה אומר ילדים אתה מתכוון באזור גיל 20? נערים, גיל 20, 25 זה ילדים. כן. זה... לגמרי. זה לא... הוצאנו אותם משם בחיים, ופשוט משום מקום פתאום הגיע רכב ממוגן, והתחלנו להמיס עליו את כל הפצועים כדי שיקח אותם למקום בטוח, כי אנחנו צריכים להמשיך לנהל לחימה. העמסנו אותם על הרכבים שהיו שם, הוציאו את הילדים למקום בטוח, ואנחנו המשכנו לנהל לחימה שם. אני, בשלב הזה, עלינו בחזרה לרכבים, חזרנו למקום שפגשתי את השוטרים בהתחלה. ראיתי שהתווספו שם עוד הרבה אנשים שברחו מהמסיבה, והתחלנו פשוט להמיס אותם לרכבים ולעשות, עשיתי נגלות. ממש, וואו. לכיוון אופקים, מרחבים, אנשים פצועים, אנשים במצב לא הכי טוב, כדי שיקבלו טיפול רפואי. אחרי 2 או 3 נגלות, פשוט נכנסתי לתחנת אופקים, לקחתי 2 ברוסים של תחמושת, כי נגמר. כן. חזרתי חזרה עם הברוסים. כל השוטרים שהיו שם פשוט מילאו כדורים, התחלנו למלא בדרך, הצטרפו אליי בשלב הזה עוד 2 שוטרים מתחנת רעת, עידן ריימון ואיליה, 2 רכזי מודיעין. וכשהגעתי לשם ראיתי את ברוך אחרי כמה שעות שלא ראיתי אותו, ואז היה איזה מין הנחת רווחה כזאת של לדעת שהוא בסדר, כי לא ידעת מה קורה סביבך באמת באותו יום. וחברנו לצגאי, קצין של תחנת שגב שלום, והוא אמר, אנחנו כוח של 5, בואו נתקדם. ואז כבר בשלב הזה נסענו על הכביש, כי הבנו שיש שליטה על הכביש הזה כבר. הרגנו את המחבלים שהיו שם באזור, ופשוט הם רצו להגיע לכיוון בערי. אביאל, כמה מחבלים חיסלתם? אתה יודע בכלל לומר לי? להגיד לך מספר מדויק, אני לא יודע להגיד, אני יודע ש... פשוט הדבר היחיד שעבר לנו בראש זה להציל כמה שיותר אזרחים מפה וכמה שיותר אנשים שיצאו מפה בחיים, כי כל בן אדם בסופו של דבר זה עולם ומלואו. וצריך להגיד את זה. היישוב רעים שאני הייתי בו, כי לא הצלחנו להגיע מעבר, עבר שואה. סליחה על המילה הקשה הזאת, אני לא מאמין שאני משתמש במילה הזאת. הם ירו בכל מה שזז, יש לי תמונה של ילד או ילדה בת 3 או בן 3 עם כדור בראש. הם פשוט ירו בכל מה שזז, גופות לצד הדרך, בכל מקום. הקיבוצים האלה פשוט עברו שואה, שרפו אנשים בחיים. אביאל, אתה גיבור, ומי שלחם לצדך הוא גיבור, ואני באמת, אני אומר לך תודה בשם כולם, באמת. תודה. תודה לכם. ואתם ממשיכים לשמור עלינו כל הזמן הזה. מפה הולכים למשמרת. השר אביאל ביטון, ימ"ר נגב, תודה. תודה שהייתם איתנו. תודה לך.